טקס הנחת אבן הפינה לתחנת מגן דוד אדום כאן ביישוב אבשלום וחנוכת האמבולנסים וגני הירי החיוניים כל כך בעת הזו הוא אירוע מרגש ובעל משמעות גדולה. הוא מייצג את החזון לשותפים סמריטן פרס, מד"א והמועצה האזורית אשכול. בעוד זמן קצר נטמין באדמת הנגב את מגילת אבן הפינה, מגילה שהיא למעשה זרעים של תקווה להתחדשות ולצמיחה. אתה עושה מצווה לאנשים שבשביל לאוקטובר הם אלה שעברו את הגרוע מכל. שללא התחנה הזאת האנשים לא היו חוזרים באותו הרגשה של ביטחון ממנה. We come today to dedicate these ambulances. We pray that they'll never have to be used. We salute you for your bravery, for risking your lives, and so thank you for allowing us to have a small part. And we will do more. יום תזיין אלול, היום הולדת שלי. ואני חושב שמתנה הגדולה ביותר שלי קיבלתי כשאני בא לחנוך אמבולנסים כאן במועצה האזורית. אנחנו פשוט רוצים להודות למגן דוד אדום ולסמריטנס פרס. באמת התרומת האמבולנס כל כך חשוב, כל כך מהר, כל כך מתאים. We think it's a really appropriate way of memorializing him. And we're very grateful for the quick and thoughtful idea to do this. So thank you very much. And we hope that it helps a lot of people. הודות לסמריטן פרס, האמבולנסים וגני הירי ינציחו את גבורתם ומורשתם האנושית של סמדר, רועי ואירש בהגנה על חייהם של אחרים.